שלום שלום, ברוכים הבאים לרגע של חינוך, ערב תשעה באב. כיצד מתאבלים על החורבן בדור של גאולה? אני אפתח מדברים שנכתבו בספר הליכות שלמה, הנהגות של רב שלמה זלמן אוירבך. מספרים שם עליו שהוא התעונן על מיעוט הרגשת ימי החורבן, שהייתה נחלת כל ישראל בכל הדורות, בפרט בימי בין הבצרים, אשר כובד הראש ורושם הימים היה ניכר על פני כל. או שמנכנס אב, עוד יותר מכך, בפרט בעיר הקודש ירושלים. רבים נהגו ללבוש מלבושים פחותים כל ימי בין המצרים. גם נהגו, מי שנכנס אב, לומר שומר ישראל שבתחנון, בנעימה מיוחדת של צער ושברון לב. וכהנה הרבה פעולות והנהגות לעורר צער החורבן. ובדורנו, מי שנתרחב ונתגדל היישוב בארצנו הקדושה, הרגשת החורבן ירדה פלאים. ומשנה לשנה, מתמעטת הרגשת החורבן. וכמה יהיה עלינו להתריע על כך ולעורר הלבבות להיות מציירים ודואגים על חורבן בית המקדש. סוף ציטוט. לפני 100 שנה ויותר, זעקה כל אבן בירושלים את כאב החורבן. עליבות, עוני, רעב, השפלה, היו מנת חלקם של יושבי ירושלים היהודים. יושבי ארץ ישראל ויושבי ירושלים בפרט. לא היה צורך לפתור בספרים לקרוא על החורבן. לא היה צורך לעורר את הלבבות. יצאת על הרחוב וראית את החורבן בעיניים. לא היה צריך לדבר על גלות השכינה. זה היה מוחש. שבילי ארץ ישראל וירושלים היו שוממים. החורבן היה עובדה קיומית. היישוב האשכנזי בכלל נרדף על ידי השלטונות והתקיים מדמי חלוקה זעומים. הדמעות זלגו מאליהן. בשעה שאחיהם בגלות ישבו בבתים מפוארים, יושבי ירושלים מילאו תפקיד של שליחי ציבור בתנאים קשים מאוד. ראו את החורבן, בוקר בוקר. בחסדי השם השתנו הזמנים, וזכינו לראות בהופעת הקץ המגולה, שיבת ציון, באור הישועה הזרוחה, כפי שכותב רב באגרותיו. ארץ ישראל התחילה לתת פירותיה בעין יפה, ובניה התחילו להתקבץ בתוכה. כללת הארץ שרה, וחזון נביאי ישראל על שיבת ציון ועל הפריחה מתגשם קימה קימה. וכשממש בשוב השם שיבת ציון, היינו כחולמים, הגדיל השם לעשות, עמנו היינו שמחים. ירושלים נבנית ונבנית, ועוד שכונה יושבת במאות אלפי יהודים. יש גם סביבות ירושלים, עירנו מעלה אדומים, תחת שלטון יהודי. ואבני ירושלים אינם זולגות דמעה, אלא זועקות את שמחת הגאולה. ושוב, לא צריכים לעורר את השמחה, היא פורצת מאליה. אבל בכל זאת, חסר. חסר בית המקדש, נעדר ממד הקודש. בעבר, גורל ירושלים וגורל המקדש היו אחד. כל מי שיתאבל על ירושלים, יתאבל על המקדש. כל מי שיתאבל על המקדש, יתאבל על ירושלים. הייתה זהות,
הגורל היה זה. אבל אתה, ירושלים מסגשגת ופורחת, אבל מקום המקדש עדיין מושפל. אז איך מתאבלים היום? מה עושים היום? בעזרת השם מחר. מחר תשעה באב. נשתדל לענות לשאלה הזאת. יהי רצון שתשרה ברכה בעבודתנו החינוכית. שלום שלום.